אם באמת היית חווה שאם הבחורה הזאת תהיה איתי או לא תהיה איתי, זה כמו אם יש לי לזלוך על הנעל. אה, אכפת לך, זה לא אכפת לך. עכשיו, אלא מה, שאתה אומר, לא, אבל זה ייתן לי משהו. משהו הכי קטן. נכון? זה ייתן לי זה, ימלא לי את החור. נכון. איזה תחושה של חיסרון? מה לדוגמה? חוסר באהבה. בסדר, כמה אתה יודע? בסדר, הנה, אתה יודע, הנה, עובדה, אתה יודע. עכשיו תסתכל. הנה, דיברתם על לשחרר. חוסר באהבה וכולם משחררים. מה שאני מנסה לומר, אם אתה, נגיד, מנסה להתקבל לעבודה, ולא מקבלים אותך, מה אתה עושה? מיד הולך ל... כאילו מתבייס קצת, ואז הולך למקום. מקום אחר, למה? כי אתה אומר, אם לא עשיתי את הכסף פה, אני אשים את הכסף שם. אבל אם אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה את הכסף, אני לא חסר לי כסף, אני רוצה לעבוד שם בשביל הסטטוס, אני בכלל לא אכפת לי מהכסף, לא חסר לי כסף, אני בכלל רוצה להתנדב שם. אז אם לא הסכימו שתתנדב שם, ואתה רוצה להתנדב דווקא שם, אתה מבין? מה אז יקרה? אז אתה תתעקש להמשיך עד שתצליח, או עד שתמות במאבק. אבל אם המטרה שלך זה לא, אני לא רוצה לעבוד שם, אני רוצה להרוויח את המשכורת, זה לא שם, אז במקום אחר. מה אני בא לומר? ואם נגיד לדוגמה, לא תמצא עבודה בכלל, תגיד רגע, אני גם לא רוצה את הכסף, אני רוצה שיהיה לי מה לאכול, אני לכם נסה להשיג רבים. אומר, אתה כל פעם הולך צעד אחד אחורה ומוצא עוד אלטרנטיבה. אומרים כאילו, אם אני רוצה לעבוד שם, לא קיבלו אותי, אוקיי, אני רוצה את הכסף, מקום אחר. לא רוצה את הכסף, רוצה את המוצרים. כן, להתמקד בדברים אחרים. אתה אומר, אני רוצה להרגיש תחושת מלאות. אני אומר, לא בהכרח הבחורה הספציפית הזאת. למה לא בהכרח? כן, לא. זה יכול לקרות, כי אני מבין שאני מזהה שיש פוטנציאל שזה יכול לקרות עם כל אחד. לא רק זה, זה גם יכול לקרות בלי הפרעת. כן, אז זהו, זה השלב שאני מעוניין להגיע אליו. נכון, זה קורה לי בלי שאני מעוניין להגיע אליו, כולם עוניינים להגיע אליו. שאני פשוט אתנזר מהכל, לא אצטרך כלום. לא, הוא תיקן, לא, הוא תיקן את עצמו, יש לי מזהר ושאני לא אצטרך. לא יצטרך. לא, אתה נחב להתנזר, אבל לא תלוי בזה. אתה לא תלוי בזה, אבל אתה יכול לבחור את זה, אם תרצה. לא, אתה יכול להיות מכור, זה גם בסדר. אתה יכול להיות מכור, אבל לא להיות תלוי במכור. אתה יכול להיות מכור, ואני להיות תלוי במכור, ואקלתי את לא נהיה לו לזה. כן, בגלל. עכשיו תסתכל. בוא נבשר לך בשורה טובה ובשורה רעה. מה בא לך שני בשר הקודם? את שניהם בבת אחת. שניהם אני אוהב באותה מידה. באותו מידה, אז המסך הקטרה. אין פתרון. באמת, על הכיפק. זה מעודד, זה באמת, זה נשמע לי טוב פתאום. מעודד פירושו, אני עדיין... אתה רומס לי בעצם, אתה בסדר, תמשיך ככה. לא, אני אשביר לך מה אני מתכוון. מה אנחנו בעצם מנסים להגיע? לעבור למצב שבו תהיה משוחרר ובפנים לגמרי. נכון? עכשיו, אין דרך להגיע לזה בעיקרון, כל זמן שאתה קיים, תמיד תרגיש שמשהו חסר לך, ותמיד משהו יהיה חסר לך, לא משנה מה. אתה מבין? אז צריך לנצח את זה בבסיס אולי, ביסוד. בדיוק. עכשיו, איך מנצחים את זה בבסיס? על ידי מה שדיברנו בקודם. אם אתה תיקח דברים שנראים לך לא מושלמים בעולם, ותשאל מי אמר שהם לא מושלמים, אולי הם מושלמים, אולי הם טובים איך שהם, אולי הם טובים איך שהם, תשאל את זה הרבה פעמים, מי אמר שזה טוב, אולי זה רע, אולי זה רע, אולי זה טוב, אם תזר לזה, בסוף אתה לא ישנה לך בכלל שום דבר. וכשלא ישנה לך שום דבר, אז נפתרת גם הבעיה הזאת. עכשיו, השאלה היא זה בעוצמות. כי בן אדם יכול להגיע למצב שלא אכפת לו להיות רווק, אבל עדיין זה לא שום משוחרר לגמרי מבחינה רגשית. מדי פעם זה קץ. כן, כי זה מה, זה כזה בדיוק, ונגיד שהוא בזוגיות, ואז רבו מזה שהוא לא רווק. שתמיד את ההיפוכים. עכשיו, מה שאני רוצה לומר, זה שזה פשוט, קודם כל את הפוקוס שלך, במקום להפסים אותו אני רוצה את הבחורה, תגיד, הרי גם אם תן לי את הבחורה לא בטוח שלי טוב, אבל בסופו של דבר אני צריך להיות מאושר. אז בוא ננסה להגיע למצב שאני מאושר גם בלי הבחורה. אני רוצה להרגיש טוב. טוב, ואז נשאל את השאלה המתבקשת, אבל למה אני לא מרגיש טוב? כי אני אולי לא נהנה מהרע. כי אני חושב שיש משהו לא טוב. ולמה אני לא אוהב אותו? כי הוא רע. זה מי משהו. כי עיקרון הוא לא בהכרח חייב להיות רע, אבל אני כאילו ספציפית, יש לי יותר אהבה למצב מסוים מאשר למצב אחר. השאלה היא למה? למה כי... לא רע כי למצב אחד, למצב הרע... אני מדומה, יש לי אובססיה לעבוד לאנשים ששואלים אותי שאלות. יש לי מה מאוד רצינית. אתה מבין אותה, כן?
אתה... אין לי מושג למה, אבל אני פשוט שמישהו שואל שאלה, אני רוצה לענות. אבל אתה פרי, כשמספק לי, אתה פרי. לא יודע, מבחינתי, לא יודע, זה חשבונית, יש שאתה כותב את עצימה. נכון שאתה אומר, הוא מספק לי פירות, איזה טוב שיש פה עץ, אבל הוא נורמד לבטא פירות. כן, אתה תגלה שגם אחרים גם נותנים בכל אחד מתחם. אני יודע, עזוב, העץ אומר, יכול להיות שהוא אומר, עזוב, שאת בחלקה שלך, אחד אחרי. לא יודע, אולי איזה בערב. מה אתה יודע? אוקיי. אני מאמין שלא למדתי, לא למדתי מספיק, לאהוב את המצב הלא... תראה, בוא נתרכז ככה. אתה אמרת שאם תהיה איתה, אתה בעצם תאהב יותר את עצמך, את המציאות. כן, מסקנה, אתה לא מספיק, אוהב את המציאות כרגע. מסקנה, אתה צריך לבדוק למה אני אוהב כרגע את המציאות. אתה צריך לשאול את עצמך, למה כרגע אתה לא אוהב את המציאות כפי מה שהיא? יש מציאות, הנה מציאות. מה לא מצאים לך במציאות? לא, הכל טוסט כעיקרון, כאילו. הכל טוסט, זה רק... לא, אל תתחכם. לא, לא, באמת, זה לא... באמת, מבחינתך לנצח נצחים שישאר ככה? בלב שלם, תראה, כעיקרון... רגע, למה אמרת, תראה, זה הכל טוב, אבל שלא יישאר ככה נצח, אתה ישתלם לך. לא, כי בסופו של דבר אני מבין שהכל טוב כמו שהוא, כאילו, אבל מה, יש איזו תחושה שמלווה אותי לאורך כל הדרך. והתחושה הזאת של החוסר תלווה אותי גם בכל מקום. בדיוק מה שדיברנו קודם. אתם מרגישים כאילו כל אחד חסר משהו? אני לדוגמה לא מרגיש את זה. זה מבחינתי המלך פה. אני מדבר איתך בלי שחסר לי לדבר איתך, איך זה יכול להיות, אני לא יודע. זה בדיוק מה שדיברנו קודם, זה בדיוק מה שדיברנו קודם, אבל זה לא יפתור לך אם תהיה לך את הבחורה. התחושת החיסרון תהיה לך אינו בחורה, לא? זהו, אז בגלל זה אני אומר, התחושת חיסרון זה... אז מה הפתרון? אני אתה יודע למה תמיד יש לך תחושה חיסרון? כן. יש עוד משהו שהוא תמיד קיים. הביטחון העצמי שלך. התרכזות טוב טוב. בן אדם אומר, תמיד יש לי תחושת חיסרון. בוא נבדוק מה עוד יש לך תמיד. אתה תמיד בטוח במה שאתה חושב שהוא נכון. הדבר שאתה הכי בטוח בו, הוא זה שגורם לכך שתמיד יהיה לך תחושת חיסרון. זה רכז טוב. אני תמיד, בן אדם אומר, אני תמיד חושב שיש חיסרון, כי אני תמיד בטוח שמה שהשכל שלי אומר לי זה נכון. אתה חושב שאתה בן אדם חכם? אני לא רוצה להשוויץ. אתה לא רוצה להשוויץ. אז השבצת לרעה. הסיבה שתמיד יהיה לך חיסרון, זה כי אתה חושב שאתה חכם, אתה חושב שאתה כל כך חכם במתגר שאתה אפילו לא רוצה להשוויץ. למרות שהוא לא רוצה להשוויץ, אבל זה אחלה של ההשפצות. כן. זה השפצה בריגוע. לא, זה אולי לפי הרגש, אולי לפי מה שקיבלתי מהרגש, נראה לכם שאני... לא, כי לפעמים זה לא המילים, זה מה שאתם מקבלים מהמילים. לא, אני אשתרצה לסך. אני חושב שאני יותר גרוע ממך, בכל התחומים. זה גם יותר טוב, אבל גם בכל התחומים, ואני חושב שזה לא משנה מה שאמרתי. עכשיו בוא נתקדם. תקשיב. אני אומר כזה דבר. התחושה שתמיד יש לך ריקנות מרחבות, היא נובעת מכך שיש משהו שאתה צריך לפצח אותו. זה השכל שלך. השכל שאומר, מה שיש פה לא נמצא פה. השכל שאומר, לא יכול להיות שאני נמצא גם פה וגם שם. לא יכול להיות. השכל שאומר, לא יכול להיות שמה שקרה אתמול קורה עכשיו, וגם לא קורה עכשיו. יש לך שכל, אתה לא בן אדם טיפש, אל תזלזל בעצמך. אני אומר על הציניות, אבל תקשיב, אמרנו לכולם יש שכל שהשכל לא נותן להם להשתגע. לא נותן לבן אדם, אומר, לא, מה זה, זה לא הגיוני. יש בתוכך משהו שאתה ממש בטוח בו. לדוגמה, אתה בטוח שלא יכול להיות שגם היא נמצאת איתך וגם לא נמצאת איתך. אתה אומר, תראה, יכול להיות שהיא איתי, יכול להיות שהיא לא איתי. יכול להיות שהיא גם איתי וגם לא איתי, זה לא יכול להיות. אבל דברים שאתה כל כך בטוח בהם, הם אלה שאחראים לכך. אתה תמיד בטוח בזה שלא יכול להיות שיש בהם זה אחד, ולכן אתה תמיד בטוח שחסר משהו. אתה מבין את הנקודה? אתה מדבר על הנקודה, לא על המודע. אתה מדבר על משהו שהוא יותר קו, יותר הארד דיסק, יותר מהדברים. הוא בתת מודע של התת מודע. יש את ההיגיון הבריא, שלפי ההיגיון הבריא אני יכול לשחק אותה עכשיו לגאון. לפי ההיגיון הבריא לך. אבל במה קורה, יש דברים שהם מפנים, כאילו, והם לא משתנים מהר כל כך. יש להם הרבה לוקח. לא שהם לא משתנים מהר, הם נשארים איתך תמיד. נשארים איתך תמיד. אתה תיאר, הם מתחילים... נכון, בדיוק. אבל אם מזעזעים אותם, האמונות שאתה תופס את העולם, כשאתה יוצא לעולם, כשאתה יוצא מהדלת, כשאתה נכנס בדלת, האמונות. אתה חווה את המציאות, הנה המציאות. אתה חווה את זה בצורה מסוימת, לפי מה אתה חווה את זה, לפי מה שאתה מבין.
אם אתה מבין שפה אין מזרקה, אז אתה אומר אין פה מזרקה. אם אתה מבין שיש, אתה חושב שיש. אם אתה חושב שרק יש או רק אין. ואם אתה מבין שאין ועדיין אתה יש לך תחושת לב שיש, כאילו כי זה כבר אתה... אז זה גם לא משהו. לא, ולא, ולא. אם אתה חושב שרק יש, זה לא טוב. אם אתה חושב שרק... אם אתה חושב שאין, זה רע. אבל גם אם אתה חושב שרק יש, זה גם בעיה. כי אתה אומר, למה אין לי פה מקום בבית? אם אתה חושב שרק יש, זה גם חיסרון, אתה מבין? גם אם אתה מרגיש שיש, דוגמה, אם נגיד אתה חושב שכולם סונים אותך, זה בעיה, אבל אם אתה חושב שכולם אוהבים אותך, זה גם בעיה, כי זה משעמם אותך, אני אומר. ואז אם אתה אומר, אה, כולם אוהבים אותי, זה לא מעניין. כולם סונים אותך, לא כולם. לקבל איזה משמעות בכלל. לא, אני אגיד, לא, בסדר, לא משנה, אותו דבר. יש מקום לכל, מה שאני בא להגיד, זה ככל שאתה יותר בטוח שיש בעיות במציאות, ככה אתה יותר חווה איזה רקנות פנימית, וככה אתה יותר רוצה להכיר את הבחורה. זה הרעיון. עכשיו, יש פה שתי פרספקטיבות. אם אתה תגיע למצב שמבחינתך הכל שווה באותו מידה, אתה גם לא תוכל. אתה לא תעשה שום דבר. יש, אתה לא תברח. יש פה שתי פרספקטיבות. הפרספקטיבה הפנימית, אתה צריך בסופו של תהליך להמשיך לחזר אחרי הבחורה אם תרצה, אבל שזה יבוא מתוך מקום של שקל פנימי, לא מתוך מקום של דיון חייב, כאילו... זה לא מחויב, זה אפשרי. כאילו מלאב. זה לא מחויב, זה אפשרי. אפשרי שאני אחזר אחריה, אפשרי שלא, אבל זה לא מחויב.